שטותיות, שטויות באותיות, כתבה ריקי זקן. אבי אבטיח אדום. בננה בונה בית. גיל גילה גלידה. דייג דגדג דג. הגה הוגה הגיג. ורדה ורד ורודה. זבובי זבוב זבובון. חרגול חלם חלום. טל טלפן טלפון. יונה יפה יוצאת. קריש קרישון קורש. לימי לימון לימוני. מתן מנה מתנה. נועם נועל נעל. סנאי סלסל סלסול. עגבניה עגלה עיגול. פרש פגש פרח. צבוני צב צוחק. קפיץ קפוץ קיפוד. רוי ראה ראם. שען שיען שען. תולי תרנגול תולה תיליון. טוב מאוד, אתה קורא נפלא.